אני, לב לואיס גרינברג, שמח להדליק משואה זו לכבודם של חברי תנועת יש גבול, שהעזו להתנגד לפני 30 שנה למלחמה הראשונה שהוכרזה כמלחמת יש ברירה. ולכבוד אלפי חיילים במילואים ובסדיר והשמיניסטים שצייתו מאז לצו מספונם וסירבו להשתתף במלחמות, מבצעים וכיבוש מעבר לגבולה הריבוני של מדינת ישראל. בנכונותם לשרת את מדינתם בכלא, סימנו את הגבול המוסרי והחוקי של מדינת ישראל. גדלתי תחת משטר צבאי בארגנטינה, ואחרי עלייתי לארץ לא התקשיתי להזדהות עם העם הפלסטיני הנשלט על ידי הצבא, להתנגד לפקודות הבלתי חוקיות ולפעילות האנטי דמוקרטית של מדינת ישראל. למרות זאת התגייסתי לצה"ל כי הבחנתי שקיימת בישראל אמונה כנה בסכנה הקיומית של העם היהודי שמקורה בזיכרון הטראומטי של השואה. אולם מאוחר יותר הבנתי כי ממשלות ישראל לדורותיהן משתמשות בטראומה ובחוסר הביטחון הבסיסי של העם היהודי כדי להסתיר פעילות בלתי חוקית של גזל אדמות, גניבת מים וניצול עובדים. מעשה הסירוב הוא הכרזת העצמאות של היחיד הדרושה כדי להגיע לעצמאות אמיתית של הקולקטיב. ההישג המרשים של סרבני המצפון היה הדה-לגיטימציה של מלחמת לבנון ודיכוי האינתיפאדה בשנות ה-80, שהובילו להכרה הדדית של מדינת ישראל לבין נציגי העם הפלסטיני. אולם מאז חזרנו לסבב שני של אלימות שגרר אחריו את רוב הציבור, החל מדיכוי האינתיפאדה השנייה, חלה במלחמת לבנון השנייה, מבצע עופרת יצוקה והמלחמה המתוכננת כעת עם איראן. כולם מלחמות יש ברירה, שלא זכו להתנגדות ההמונית הראויה. הניסיון של יצחק רבין לחלץ את ישראל מהעולם המיתולוגי בו היא שבויה, וקביעותיו שלא כל העולם נגדנו וכי לא באנו לארץ ריקה, נרמס ברגל גסה באוקטובר 2000.